אין המכין בערב שבת, יודע בשלוש פרסאות, כדי שיגיע לביתו ועוד היום גדול, ויוכל להכין צורכי שבת, סעודה לשבת. הם אומרים שבימינו זה לא שייך. למה? אין נזהרים בזה כלל, כיוון שבמדינות האלה רוב בני אדם מכינים צורכי שבת לרווח. זה הכל אני אומר על אדם פרטי. אבל מה עושים בבעל משפחה שלמה בלי להודיע? על זה אני כבר לא חושב שזה נכון. מה שכתוב במשנה ברורה שלא נזהרים בזה, זה על אדם פרטי, אדם אחד, אנחנו רואים שהוא בא, יש עוד איך שהם יסתדרו. אבל אם באה משפחה שלמה, אני לא רואה את זה שזה נכון. לכן אני חושב שההלכה הזאת קיימת גם היום, אבל היום יש לנו טלפון, זה מודיעים, אבל זה קורה שלא מודיעים, גם אני עשיתי ככה פעם. ברחתי, הייתי בקיבוץ סעד יום שישי, היה הפגזות, ישבנו במקלט, פחדתי שאני צריך לשבת עוד הפעם במקלט, ברחתי, היה אוטובוס רק לתל אביב, ירושלים פה לא היה אוטובוס, אז ברחתי לקרובים, שלא חיכו לי ולא ציפו לי בכלל. אז אני... הייתי יחיד, זה מה שאני אומר. היחידו קצת יותר בשביל... היה צריך להכין יותר קצת. אז הכינו משהו. נחתתי עליהם ממש קרוב לשבת. ברחתי פשוט, לא רציתי לשבת במקלט עוד הפעם. איפה זה סעד? בדרום או בצפון? זה היה מול עזה. היה קרב תותחים, או מרגמות תותחים, אני לא זוכר. ישבנו במקלט, לא היה לי נעים לשבת במקלט. היה הפסקה, אז אני הצלתי את זה לברוח. הייתי בחור, צעיר, ברחתי. אז אני מבין את ההלכה הזאת. מהמציאות אני מבין אותה, בדיוק. אז עוד לא היה טלפונים כמו היום, שאפשר היה לתת להודיע. נחתתי בלי להודיע על כלום. אבל אני אומר שאותו דבר קרה היום, שלג, בורחים, הילדים בורחים להורים פתאום, עם כל הילדים, עם כל הנכדים, אז עוד פעם, זה ההלכה הזאת. אסור לנחות בלי להודיע קודם. אלא אם כן יש זמן, נספיק להכין. נשאלת אותך רק מותר שמותר, זאת אומרת, אם לא בטוח, כמו שהיה לי שם, פחדתי עוד פעם מהפגזה, אז... מה שהוא אומר, לא, זאת אומרת... ואני אומר שהוא ביישוב מקום שיכול להכין צורכי שבת, אבל אם מקום שאי אפשר להכין צורכי שבת, או שאינו מקום יישוב בטוח, זה מה שכן, על סמך זה... אני הרגשתי כך, שזה לא יישוב בטוח, מותר ללכת אפילו כמה פרסות. אם שלח להודיעם שהוא הולך שם בשבת, מותר ללכת כמה פרסות וכל גם, וזהו, תראה, אז הם מכינים. אז פה גמרנו, אנחנו אוחזים כסי בית. גם זה למדנו, אבל לא הייתם גמרנו את זה. תקרא, מפיר את זה. אסור לקרוא בערב שבת סעודה ומשתה, שאינו רגיל בימי החול. ואפילו יסודת רוסים. אז זה דיברנו היום על החתונות, שהתחילו לעשות חתונות בבוקר, ביום שישי בבוקר, בגלל שיש מקומות שיום שישי זה לא עובדים. יש מקומות של עבודה של חמישה ימים בשבוע. אז אני הייתי בחתונות של יום שישי בבוקר. גם בישיבה היה, מה שדיברנו עם סימפלי. שהיה בבוקר, יום שישי בבוקר. אז... זה מה שכתוב שמותר לעשות סעודה גם כן, כי זה כבר חתונה. הייתה חתונה, זה הותר. וגם דיברנו על השידוכים שהיה לנו בשכונה, סיפרת לכם, על שממש לפני שבת גמרו שידוך. שעה לפני שבת הודיע בטלפון שגמרו את השידוך. אז זה היה כל מה שאומרת, כן, אסור לקבוע בערב שבת שלא רגיל, אפילו מסעודת אירוסין לפני כבוד השבת. שייכנס לשבת שמתאים לכל, כל היום בכלל האיסור. זאת אומרת, זה חידוש. אחרים טוענים שזה רק מחצות, מה פתאום בבוקר? אז הם רוצים לטעון חידוש גדול, שאם אדם אכל סעודה גדולה בבוקר, אז מבחינה פסיכולוגית, אפילו שהבטן מתרוקנת במשך יום שלם, אבל כבר אין לו את השמחה של האכילה בתיאבון בלילה. תראה, אם זה בחור, אם אדם אוכל סעודה ממשית של חתונה, סעודה כזאת רצינית, אז כבר באותו יום, כי אנחנו... זאת אומרת, אני רוצה לטעון
שיש כאן סיברון פסיכולוגי יותר מאשר סיברון רופני. אולי בגלל זה, זה כבר לא חידוש. סעודת השבת היא כבר לא חידוש, שבסוף סעודה של ממש בבוקר. לכן רק אם אין ברירה, כמו סעודת ברית או כדומה. וגם זה נגיע לסעודת פורים. זה ממש מגיע. ככה, הדברים האלה לא חייבים ליפול בין חלקנו. או ברית שקרב יום שישי, או פורים. בדיוק. אז לכן כתוב שעשה זה בבוקר. לפני חצות. או זאת, יש בוקר ויש לפני חצות. הספרדים עושים זה ממש בבוקר. סעודת פורים. כשפורים חל ביום שישי, הם אוכלים בבוקר. ממש בבוקר. לנו קשה, לא יודע למה, קשה לנו להסכים שזה בבוקר ממש, בשמונה לשבת לאכול סעודת פורים. עושים את זה בערך ב-10 וחצי, 11. אבל עם כל הבלגן שלו, עכשיו אז עד כאן הגענו. את ההערות לא למדנו, מה היה כאן. לא, אתמול חזרנו, האמת היא ככה שחזרנו אתמול על... מצאנו שכמה הערות לא למדנו בריש מפחית. כן, יש מלחת למדנו אתמול. אתמול למדנו יש מלחת. עוד הפעם, מצאנו שם כמה וכמה הערות שהרחבנו בהן. סעודת שידוכים, הוא אומר, לא עושים סעודה. טוב, אבל... זה כן, מה שנגיד לכל מיני ככה, זה לא סעודה, זה מותר. לשתות לחי מותר. מותר אפילו סמוך לשבת, אני בטוח ששתו שם גם לחיים, שם טיפה כוסית של משקה. הלאה. שוב לא יקרה, זה מה אומר, מרבה מסודתו שלא כרגילותו, שוב לא יכרה בלילה לתיאבון. רוצה כאן בא... קראנו את כל ההערות האלה. פשוט מעריק כתב שסעודת פורים מותר לעשות קודם 9 שעות. אין צריך לעשות אותה דווקא קודם חצות, אבל... ראוי לעשות. כן, זה למדנו את ה-14, גם למדנו, אנחנו אוחזים ב-15. זה לא למדנו 15. מי שאינו יכול לאכול פת בסעודת ליל שבת, יאכל 3 סעודות למחרתו ביום. מה לעשות? קידוש. יעשה קידוש בלילה ויאכל עוגה. זה... קצת נדיר. מצב מאוד נדיר. כן. בסוכה, אבל לא נוגע לנו. ברית מילה חייבת להיות בסוכה, זאת אומרת, סעודת ברית מילה בסוכות חייבת להיות בסוכה. מה שכתוב, רק שמחת חתן, אין לנו את זה, זה לא מצוי אצלנו. 17. חייב אדם לעשות שמחה ומשתה ביום שזכה למולד בנו. כתב הרב קניבסקי שכוונתו למצווה בעם ולא חייב גמור. כן. עוד 18, עכשיו בוא נראה כאן. מה הוא רוצה כאן בגלל הלוחם?
מצווה לאכול סעודת שבת לערב תיאבון. או זה... יפה כאן, זו שאלה חשובה. יפונוביץ' בשבת בבוקר נתנו לנו עוגות לפני האוכל. שמו את העוגות כבר לפני האוכל, והיו שאוכלים את זה לפני האוכל ממש. את הפרוסת עוגה הזאת היו אוכלים לפני האוכל. לפי זה, זו שאלה אם זה בסדר או לא. כתב הדרכי משה בשמו זרוע, מצווה לאכול סעודת שבת לתיאבון, ומחר עיקר הסעודה היא לחם, לכן אסור לאכול גרעים וזרוע בשבת קודם הסעודה. דרכי משה חלק עליו. השאלה שלי היום, אני בא הביתה בוותיקין, ובבית עוד אנחנו מתיישבים לאכול ואני עושה קידוש שני, בתשע וחצי עשר. הקידוש ראשון אני עושה בשבע שמונה, היום זה שמונה, בדרך כלל זה שבע. אז השאלה שלי, אם אני נכנס פה בבעיה הזאת, אני לא חושב, אני חושב שזה רק... זה לא מתכוון, בוא נראה כאן, מה שכותב. זה בשמונה עשרה, זה בשמונה עשרה להסביר שזה לא הבעיה שלנו. אתה מתפלל בתיקים בשבת? כבר לא. לא. יש לי חוץ כאלה, אני לא רוצה, אני לא הולך. אבל זה נוגע למי שמתפלל בתיקים בשבת. אם לעשות קידוש ראשון, אם מיד שהוא חזר מבית הכנסת, או שחייב לחכות כבר לקידוש השני שהוא עושה למבני הבעיה. זה יכול להיות ב-10:30, 11. בסדר, זה, לא, זה מה שאומר. הנה, זה חשוב, יש 18. כל זה דווקא שהשולחן ערוך והלחם לפניו, אבל אם הלחם נמצא לפניו, ואין דעתו לאכול את הסעודה, מיד רוצה לאכול את אותו מחל, שנותר ברכה וברכה בפני עצמה קודם הסעודה. המחלים שאדם אוהב לאוכלם קודם סעודה יותר מאשר בסעודה עצמה, מותר לברך עליהם קודם סעודה, ואין בכך משום ברכה של עצמה. מה זה קשור לכאן? סיימן, מחלים משלים את הלב לאכילה הסעודה, ודאי אפשר לסמוך להקל לאוכלם קודם סעודה. עכשיו, לא יודע מה רוצה, כי אדם הוא הכניס את זה פה. מה זה קשור לברכות? כאן... כן, לא, אני אומר, ברכה השנה צריכה, כן. לא, זה מביא את המחלות. אסור להקדים ברכת בורא מזונות קודם ברכת המוציא. הפונים שלו היה ככה. לא, נהגים, הנה, הנה, נהגו עליו להקל בשחס כדת הדר כמו שאוכלים מנהם מזונות אחר קידוש קודם הסעודה, ואחר כך נותנים ידיים. אחרי הקידוש נותנים לידיים, הולכים על הפרט, הולכים לקום בסתוך הסעודה. אז הוא אומר, להדר לא למלא קריסו בשחס כדת קודם סעודת הפרט, אנחנו עושים רק קידוש, לא... אוכלים רק קצת כדי לא להיות רגעים. אז זה בסדר. עכשיו, לברר ברכה השנה צריכה בשבת להשאים חיוב מהברכות גם אסור. אפילו אם הוא חידוש גדול. אם הוא רוצה להשאיר את הפירות לאחר הסעודה, שאז יהיה לו בורא נפשות, אז די לא ברור לי למה אסור. הרי לא שייך לסעודה, כמו כבר... אחרי אני חייב למעט בברכות, אני חייב לא לברך כשאני לא צריך את הברכה. אבל פה, בין היחד, נחלקו הפוסקים, נדמה לי שיותר קל לי לצדד לצד שמותר לעשות ככה. ספרדים שאוכלו לפני התפילה, לפני הסעודה, זה טי. או, חזוני, הסטייפר הסתפק בזה. מעניין, ב-20, 20 זה מאוד חשוב. אם אדם אוכל בבוקר עוגות, הולך לקידוש לבית הכנסת, אכל די לסובה, אכל שם קוגל, אכל שם הרינג, עכשיו הוא רוצה לאכול צהריים רק באחד, ולהחשיב את זה לסעודה שלישית. אז אומר החזוני שאומר שזה גם כן מספיק. והסטייפלר אמרו לנו, אז בפונוביץ' שאלנו את השאלה הזאת, את הסטייפלר, ואז ככה ידענו שהסטייפלר מסופק ולא לא קבע את זה הלכות. פה הוא מביא בשם החזון איש. אבל איך, הוא התפלל נמחה בשתיים עשרה, מה?
זה כבר לא בעיה, ביסודה שלישית יצא את הבן של לפני מניחה בן החמין, חגיש מחלוקת, מה יותר טוב לעשות. הוא יוצא בסעודה שנייה ברוקות לקוגל? בהונגריה אכלו אחת בוקר חלבית, הלכו אחר כך לבית הכנסת להתפלל מוסף, למדו שעתיים, אחר כך מוסף בצהריים והלכו לכל צהריים. ככה היה בפריזון, אצל החסם סופר. הוא רצה שכל הבלבטים לפחות שעתיים בשבת ילמדו. אז התפללו רק שחריס, קראו בתורה, הלכו הביתה, עשו קידוש וחזרו למוסף. שעתיים קודם כבר למדו, היה להם לימודים, ואחר כך התפלל מוסף. אז השאלה אם צריכים לאכול סעודה שלישית או לא בחורף, כשכל כך צמור קשה לאכול את הסעודה השלישית. אז זה מעניין מה שאומר כאן. אי אפשר משום שתי הסעודות הראשונות חובה לאכול פת. ונעד מפת, מי דרדת החזון איש, אפשר לצאת, אולי בגלל זה הסטייפלר לא רוצה להסכים. כי הוא מצטט את בירה לוחה שצריך להיות אוכל, לחם. והגרא, 21 זה גם כן, זה בעצם אתם מכירים את המנהג הזה, שלא עושים קידוש. אבל כל כאן ישראל עושה קידוש בבוקר, כשיש חתן או בר מצווה או משהו. הגרא לא עשה את זה, הגרא רצה שיהיה הסעודה הראשונה לחם. השנייה גם. אז זו סעודה ראשונה של הבוקר. שנייה של שבת. לא היה מקדש שם בקידוש היום, אלא במקום סעודה גמורה. וכן כתב יורא לוחה, הוא בשמו. ופשוט צד מסחריים שרוצה להפריק כדעת הגרא, נכון שיחזור ויקדש פעם נוספת קודם הסעודה. עולם הגרא שאז כתב שמנהג העולם שלו לעזור ולקדש. ראית פעם מישהו שלא עושה כדי שלא כמעט... אני מכיר בודדים בודדים שמחמירים כמו הגר"א. יש שמחות ברוך השם אצל עם ישראל. עושים קידושים ב... או כל אלה שמתפללים בתיקין. למה בתיקין? כשיש לך שמחה אתה לא הולך ל... בוודאי, כשיש עורכים, יש את כל הסיבות בעולם. מה, אתה... קידושים לא עושים... אבא שלי מאוד הקפיד את זה, כן. הוא היה במה להתפלל ב-11. מי? אבא שלי למשל. אתה אומר, התפלל ב-11, אז מיד הולך להשתפלל. טוב, 11 זה פשיטה. אני מדבר כשאתה הולך לבית הכנסת. הוא לא הלך אף פעם לבית הכנסת של חתן, של עלייה לתורה? כן, אז הוא לא אכל שם אף פעם. לא, ודאי שהעניינים הרגילים שהתפללים ב-7... לא רק 7, אני מדבר פשוט שמחת חתן, רק שעשית בר מצווה, עשית קידוש בבית הכנסת, או קידוש לבת. לא, בבית הכנסת שאתה עושה קידוש לבת, אתה לא עושה קידוש? בוודאי. לא נהגו כמו רק יחידי יחידים. מי שלא רגיל לאכול סעודה בשתיים בצהריים, אוכל תמיד באחד. אם מותר לו לאכול ביום שישי בשתיים או שלוש, הוא רעב. אז אני אומר גם כאן, מותר מכל הדין, כל היום מן הדין, מותר, מצווה להימנע. סעודת הבראה, מי שקבר מתו ביום שישי אחרי צהריים, שלא יאכל סעודת הבראה סמוך ראשך, כיוון שאנחנו בעשים שכן נוהגים, מתשע שעות ומעלה. יש עוד שאלה חשובה, 26. בשבת, ערב יונטב, מה עם סעודה שלישית? מתי יכולים סעודה שלישית בשבת שזה ערב יונטב? כי אז זה דופק את הערב, את יונטב, את הליל יונטב. בגלל יונטב. זה 26. מי שלא אכל סעודה שלישית קודם בזמן מנחה קטנה בערב יונטב, שלא בשבת, אז הוא אומר, יכול לאכול גם לאחר מכן. לכתחיל המצווה להיזהר שלא לאכול רק קצת פת. כדי שיוכל לעשות את זה, כן. כתב לי הלכה שקודם זמן מנחה קטנה, קודם 9 שעות, וזה בסדר. 9, לא 9:30. חזוני שאין נוהג לא לאכול פת, אפילו תפשיל בערב שבת, רק פירות. אני לא יודע, אז איך הוא היה טועם את האוכל של שבת?
בדרך כלל לא משנים בבוקר. משנים את זה יותר בצהריים. אז אולי שם אצלו בבית בשביל קודם, או שטעימה או לא משיב אוכל. עכשיו נחזור לגימל. דרך על שם מעשה להתענות בכל ערב שבת. מה פירוש תענות? להתענות. אני חושב שאנחנו עשינו פשרה לא מתענים, כיוון שיש שאלה אם מותר להתענות, להיכנס לשבת. אלא לא אוכלים ארוחה ממשית בצהריים. זה מה שאנחנו קיימנו את הרוח של ההלכה הזאת. לא קיימנו את ההלכה כלשונה, אבל קיימנו את הרוח של ההלכה הזאת. מבין שכל הבתים החרדים לא אוכלים בארוחת צהריים עכשיו ביום שישי. אוכלים משהו. כדי שיתאבים לכל בלילה, אומר הבך מגן אברום, אין לי טענות בערב שבת. אם לא שאיסטניס כל כך שלא יכול ביום אחד בלילה, אז מנהג טוב אם נזיק את הטענית. אז מה עשינו? עשינו פשרה, אבל אני חושב שזה מה שאנחנו עושים, זה בדיוק. זה נכון. לא אוכלים ממש, אז ממילא יש הרבה יותר תאבון בלילה. השאלה הזאת זה ד' פה יש, בטור הייתי היום, יש המון דעות בזה. אם קיבל עליו להתענות בערב שבת, צריך להתענות לצאת הכוכבים. לא שקורה בשעת קבלת הענית, עד שישלימו הציבור תפילתם. שם יש כמה וכמה דעות שאומרים שברגע שגמרו מאירים וגמר... או הנה, יש לנו דולה, ישלים על המניין שזה בית הכנסת יוכל, זה הטור. כן, לכן, תענית יחיד לא ישלים. בעשרה בטבת, ישלימו. עם ישראל ישלים את התענית בתוך הקידוש, עד הקידוש. ורק התפללו מהשעה הראשונה, לא 13 דקות, 20 דקות בדרך. התפללתם מתי, גם אתם מצטומים ב-20. טוב לפרש בשעת קבלת תענית, תענית ציבור ישלים הכי נהוג. אם הוא תענית חלום, כן צריך להתענות, אז זה את הקוראים. והבעיה עם היורצייט, אדם שיש לו יורצייט ונופל בדיוק ביום שישי היורצייט שלו. אז כתוב ככה, אם הוא התענה כבר, אם זה נפל יום ראשון, שישי ראשון, יורצייט, אז שלא ישלים, ואז ממילא לא צריך להשלים אף פעם. אבל אם הוא כבר ישלים, כדאי לעשות התרת נדרים. כשאדם, אם זה לא נפל ביום שישי ראשון, בוא נראה עכשיו כאן. אם היה לך חיוב מקווה ורוצה לפרוטן ערב שבת, לא יוצא בזה, אם לא ישלימו. אבל בתענית ציבור... בית יוסף אומר, רבי פוסקים, מתענים ומשלימים, הכוונה שמותר, לא חייב, עשרה בטבת. כי היו כאלה שהלכו לאכול, שכחתי מי זה היה, היום ראיתי בטור, שבעשרה בטבת לפני שהלך לבית הכנסת טעם משהו, כדי שזה לא יהיה תענית. אנחנו נקבל עלייה. אנחנו לא נוהגים ככה, אנחנו... תפילת ערבית נקרא ישלים בערב שבת, אבל במ"ג ואומר היה פה תענית, קריאה בשביל גזירה, לא רציתי להתיר לאכול ביום, אף כי היה בערב שבת.
לבד אותם שיתנו, ובכל הרי השלמה בגמר השקיעה אצל הכוכבים. למה הוא שואל, למה לא כתוב ש... שאפשר לאכול קודם? רק מותר להשלים ומותר גם לאכול קודם, ברגע שיוצאים מתפעלים מהירים קודם. תענית יחיד בערב שבת, מנהג אישי עד אחרי תפילת ערבית. תענית ציבור, לעצמי אני מחמיר להשלים. כמו המנהג שזה כמה גדולים שהחמירו. אז למעשה, את הספרדים שמתפללים מוקדם, עשור בטבס, השאלה אם... אבל היום זה כל כך קרוב ל... קשה להקדים. בשלוש, אני לא יודע אם אפשר להקדים בשלוש, יכול לעשות ליל שבת. שלוש וחצי, זאת אומרת. לא יודע מה הם עשו. ענינו, אם לא מתענים עד הלילה, לא אומר ענינו. או יגיד ענינו בלי צמתניתנו. ככה נוהגים אלה שצמים חצי יום, אומרים ענינו בלי צמתניתנו. ערב ראש חודש חל בערב שבת, היורצייט, ישלים, הנה, ישלים פעם ראשון צריך לנהוג בקר לעולם, פה זה. עכשיו, היורצייט, בוא נראה. איפה זה אמרנו? יש את הבור עשיב קטן רבית. אם יתענה בכל ערב שבת, להשלים פעם ראשון צריך לנהוג בכל לעולם. אם בתחילה, כשהתחיל להתענות יום שמת בביא מורה ערב השחודש שרת הניתים, חל בכל, בכל ערב משלים, וכן איש פסקים מסוים אפילו ירה בערב שבת גם צריך להשלים, זהו זה. מה שמביא הגשר חיים כמעט. מסתום את דעתו לתנק תמיד, אם לא שיתנה בפירוש של דעתו לתנק אל עולם, ויש חוקים על זה. בסור למסתם לא קיבל לעצמו להשלים בערב שבת. לכן מי שמצטער יכול לסמוך על המקילים לכל תקף אחר יצאתו בית הכנסת אף שהיום גדול. טוב, זה לא כל כך נוגע לנו. עדיין המנהג הזה של פלג המנחה לא התפשט כל כך. יותר ויותר אנשים נוהגים את זה היום. זה חדש. מה? לא נכניסת. אני כבר ראיתי איזה כמה מקומות. אני בחיים שלי כבר התפללתי פעמיים כך. פעם בנס ציונה, פעם בבית שמש. עכשיו בוא נראה כאן. אם קוראים ויחל צריך להשלים. 34. בוא נראה את ה-34. מעניין מאוד. ה-34, היית את ה-34? תורה מתשת כוחו של האדם. אז לכן, על איזה תענית הוא מדבר? על יוסף, אתה יודע? עכשיו אני מבין למה החסידים מביאים ממה שכי. אני חשבתי, זאת אומרת ככה, אני אספר לכם מה שאני למדתי את הסוגיה הזאת. כן, מדבר על יום קצת. מה? כן, מדבר על יום קצת. הם לא עוצמים, הם מביאים ממה שכי. תיקון, הם קוראים לזה תיקון. זה הספרדים הסבירו תיקון הכוונה בגלל הברכות. כשאדם עושה ברכות זה מתקן את העוזר לנשמה הברכות. זה מה שהם אומרים. הספרדים מרבים, עושים סעודה ביורצייט, סעודה גדולה עם כל מיני פחות. כדי ש... כמו שאנחנו לומדים משניות, הם לא לומדים משניות, הם לומדים זוהר וברכות.
וזה זה התיקון. הלימוד שלהם זה ברכות וזוהר. אבל העניין הזה של לצום, אני חשבתי שזה בא מטעות, התיקון. כמו שבערב פסח אנחנו מביאים סיום, היו עושים סיום, כדי שזה יהיה סעודת מצווה, וכך פתרו את עצמם מתענית על ההורים. נשאר בסוף התיקון והסיום שכחו, ככה אני חשבתי. אבל אולי אני לא צודק, אולי הם הביאו את התיקון בגלל הברכות, כמו שהספרדים עושים. אז מעניין, אפשר להקל בדבר, בפרט לבני תורה שאתה נתבטא שתוכל מלמוד כראוי. הרגיל התעלות בתעניות ונאנס ולא יכול לעשות כן, כתב אשל אברהם שיש בנהגה זו בית נדר, שצריך לעשות את התורת נדרים, אני לא עשיתי את זה. הרופא לא אומר שאני עכשיו לצום. בסדר, פה מדובר שמישהו קיבל את עצמו. לא, לא הצומות הרגילים. לא, זהו, יורצייט, אני הפסקתי לצום ביורצייט. כן, אבל יש צום יום שלם ביורצייט? כן, ודאי. עד שהייתי מושפז. כל השנים הייתי צער. אני אקח אולי אני אעשה את האוס לדורים. לא יודע, בהלכה כתוב שאם אדם נאנס, אז זה על תענית רגילה, הוא אומר. אני לא ידעתי את החידוש הזה, למדתי עכשיו חידוש. מי שרגיל בתעניות האלה ונאנס. ואינו יכול להתענות. פה כתוב על אבי ואימו משהו, יותר... אולי זה רק על זה. כי בשולחן ערוך כתוב לצום. אתה יודע שכתוב בשולחן ערוך לצום. על אבא ואימא? כן. לכן היה לי פשוט שצמים. אני אף פעם לא הבאתי תיקון. אני לא מביא תיקון אף פעם לבית הכנסת, אבל בשביל מה לאכול בית הכנסת? זה אסור לאכול בית הכנסת, בשביל מה? זה לא סעודת מצווה, לא עשיתי סיום, כי צמתי, אז אף פעם לא הבאתי תיקון. אם הייתי עושה סיום, אז בסדר, אז זה סעודת מצווה, כמעט אבל אני לא צמתי השנה בירוצתי, בגלל ה... הרופא אמר לי לא לעצור, אפילו בשר בטבת אמר לי לא לעצור, הוא לא מרשה. נעשה דין נדר, אם יש שלושה, נעשה דין נדר. שיבינו. אה? שלושה שיבינו. לא, לא. אחד צריך לדעת. שניים צריכים לדעת מה זה התורת נדרים, מספיק. אחד יודע מה הנדר, אחד יודע מה הנדר והוא שומע את החרטה ואת הסיבה, זה מספיק. טוב שלמדתי את החידוש וידעתי את זה. חשבתי שכל הליטאים צמים. קח את המשונות, אתה לא יורד, אתה... יש אנשים, ליטאים שמביאים, אני ראיתי, מביאים לבית העלמין, מביאים מיד אחרי שיוצאים, נותנים ידיים, ושם במקום עושים ברכות. זה ליטאים? כן. זה ספרדים. זה ספרדים, ספרדים עושים את זה למטה, במנוחות. טוב, זה ספרדים, הספרדים הם רוצים תיקונים. שם, אפילו שם. בסדר, הספרדים, הם לא צמים כנראה. אולי לא, אולי רק המשפחה שלא אבלה, לא, שלא הורים שלה. כולם אוכלים שם, גם הבנים? מי שאני ראיתי דווקא אשכנזים, התפלאתי מאוד, ממש בעלייה למעלה, בהר תמיר, על האוטו. לא, בוא נעשה ברכה, אתה בוא נעשה ברכה, חשוב מאוד. זה מנהג הספרדים. כן, מאוד, אני יודע.
טוב, אם הוא תנית חלום, צריך לתנות את זה לקרובים, כן. אז מה זה שייך לנו, אין לנו כבר. את ההלכות האלה גמרנו. אין לנו פה יותר מה עכשיו מה ללמוד. פתחי תשובה הביא בשם נחלת שבעה, שהכל תלוי כיצד נהג ביוצאת הראשון שחל בערב שבת, ולא איך נהג ביוצאת השנה הראשונה. שאף שישלים כשחל היוצאת בחול, לא ישלים בפעם ראשונה שחל בערב שבת, אין צריך להשלים כשיחול עוד פעם. כשפעם אחת היוצא שנחל בערב שבת עשיתי את התרת נדרים. כדי לא להסתבך עם הצום ביום שישי? בגלל כן. אז אני לא השלמתי. אז לא השלמתי. אמנם בשו"ת חינוך ביהודה, לא, אומר, זה מחלוקת, לא, לא יעזור. שתי דעות, לכן הכי טוב לעשות את הרע, ככה עשיתי. זה לא, לא יצא לי הרבה פעמים בערב שבת יוצאת. פעם אחת אני זוכר רק כשהיה לי. הלכתי לשכנים שיתירו לי. בגלל ה... כך יצא לי, אני לא זוכר עכשיו למה, אבל כך יצא לי. אבל חידוש גדול מאוד למדתי היום, שתענית על אבא ואמא היום ממליצים לא לצום. ממש חידוש גדול. לפחות אולי לעשות סיום. איך אתה עושה? אתה עושה סיום? לא, אנחנו... גם יוצא, יהיה ראשון יוצא לי בשבת. זה בשנה יוצא בשבת. לא, אז אין לך שום בעיה בשבת, אבל... כשתחל ביום חול, אז... אולי באמת... כי אני כעת לצם, אז אולי אני אעשה סיום בלי זה. אבל אני מקווה שאני אחזור לבריאותי, שאני אוכל לצום. אחר כך אז... אני מקווה ש... לכן אני לא עשיתי את הנדרים, אם אני חשבתי, עכשיו אני אענה מספיק גמרנו. אבל אני רואה שזה לא פשוט. מה? זה זמני. שזה זמני, אז... שפטורים מהתרת נדרים, לפי זה לא פשוט.